אנחנו הולכים לראות את המרכיבים השונים שקיימים במערכת שמבוססת WCF. ובעצם הנושא של הווידאו, WCF Client Server Components. Client Server זו מערכת שיש לנו איזשהו שרת מרכזי שנותן את השירותים, שעליו רץ שירות של WCF, או מספר שירותים WCF, ויש לנו איזשהו צרכן שצורך את השירות, משתמש בו, שולח קריאות, מקבל תשובות, ו-end user שכמובן משתמש בצרכן, או שגם האנד יוזר לא חייב להיות, זה יכול להיות צרכן עצמאי. אז בואו נראה את המרכיבים שיש לנו. ראשית, אנחנו צריכים שיהיה לנו את אותו שרת מרכזי. אז יש לנו כאן את הקופסה הזאת שמתארת סרבר. עכשיו, בתוך הסרבר, שזה סך הכל מחשב, יש לנו את השירות של WCF שנבנה על ידי DLL, Dynamic Link Library, קובץ DLL, שמה שיפה כאן זה שאין לשירות מושג מהי שיטת תקשורת הנתונים שהולכת לחשוף אותו החוצה. בטכנולוגיות קודמות, השירות עצמו נבנה built-in עם שיטת תקשורת נתונים מסוימת. לדוגמה, Web Service by Default עבדו בתקשורת נתונים שנקראת HTTP. כל דפי האינטרנט עוברים בתקשורת הנתונים הזאת, זו תקשורת נתונים שטובה בלהעביר מידע טקסטואלי, פחות טובה בלהעביר קבצים או מידע בינארי כבד. רימוטינג, לדוגמה, הייתה מערכת ישנה של .NET, שהייתה מסוגלת לעבוד במספר שיטות תקשורת נתונים, אבל מי שהיה מסוגל להתחבר אליה, זה היה רק מערכות אחרות של .NET. אם הייתי בונה, נניח, קונסיומר של Java, הוא לא היה מסוגל להתחבר אליי. TCP/IP הייתה שיטת תקשורת נתונים, שהייתה אומרת בואו נעביר תקשורת נתונים בשיטה הכי בסיסית שיכול להיות, שזה פרוטוקול TCP/IP שהוא מאוד מאוד בסיסי. אבל היה מאוד קשה לתפעל אותו והוא היה חייב להיות built-in ביחד עם הפרויקט שלנו, ומאוד היה קשה לעבוד איתו מפני שהיינו צריכים לפתוח שם טרדים וליסנרס ולשלוח את המידע כמידע טהור, וזה היה די לא נוח לעבוד, והוא היה גם built-in עם הפרויקט שלנו. זאת אומרת שכל שיטת תקשורת נתונים שרצינו לעבוד איתה, הייתה דורשת ידע מעמיק בשיטה עצמה, הייתה דורשת ידע מעמיק באיך בדיוק לעבוד עם השיטה הזאת, כל שיטה הייתה פרויקט אחר או טכנולוגיה אחרת, וכאן ב-WCF אמרו, אוקיי, that's it, נעשה לזה סטופ, בואו נפריד את השירות משיטת התקשורת שהמידע מועבר לקונסיומר. ולכן מה שאנחנו בונים פה זה סך הכל DLL, שמספק את השירות,